בואו נקרא ביחד תהילים סמך ג' מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה. אלוהים, אלי אתה, אשחריך צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי בארץ צייה ועייף בלי מים. כן, בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך. כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחונך. אמן. אז אני רוצה להתמקד יותר על הפסוקים הראשונים. אנחנו רואים פה איך דוד הוא מתחיל, שהוא אומר שאלוהים אתה האלוהים שלי. וגם אז הוא ממשיך ואומר שהוא מחפש את אלוהים. ואז הוא גם אומר שנפשו הוא צמא. ואחרי זה הוא גם אומר שהחסד של אלוהים זה יותר טוב מהחיים עצמם. שלדעתי זה פשוט משהו כל כך מדהים. איך אפשר להגיד שבאמת החסד של אלוהים זה יותר טוב מהחיים עצמם. זה גם נתן לנו פשוט דוגמה איך אנחנו צריכים להתייחס לאלוהים. שאנחנו צריכים לחפש אותו. וגם אחרי זה כתוב שבלילה שאנחנו במיטה וזה שאנחנו חושבים על אלוהים. והתהילים הזה גם הזכיר לי קצת על משהו שקרה לי השבוע, שיצא לי לבשר לידיד שלי בבסיס. סיפרתי אליו על אלוהים וזה, ואני אמרתי לו שאלוהים הוא ממש ממש רוצה יחסים איתנו. ואנחנו האלה שאנחנו סוגרים את הלב אליו, ואנחנו האלה שאנחנו מתרחקים מאלוהים. וכל מה שאלוהים רוצה, הוא רוצה להיות שם בשבילנו, הוא רוצה לעבוד בחיים שלנו, הוא רוצה לעזור לנו. וכל מה אמרתי לו, שאתה צריך פשוט לפתוח את הלב ולהגיד, טוב, אפילו, אני יודעת, אתה לא מאמין באלוהים, אבל פשוט תיתן לו צ'אנס, תגיד, טוב, בסדר, אם אתה רוצה לעבוד בחיים שלך, אני פתוח לזה. וזה ייתן דלת פתוחה שאלוהים יוכל להיכנס ולעזור לו. אז באמת אנחנו פשוט לומדים שאם אנחנו פותחים את הלב ואנחנו גם קוראים בתנ"ך, גם מתפללים, אז אלוהים מיד שם, הוא ממש ממש רוצה. לדבר איתנו, לעזור לנו בכל הקשיים שלנו, כמו שהוא עזר לדוד, כי בן אדם שלא קרה לו שום דבר בחיים, או שלא קרו לו ניסים, לא היה מדבר ככה כמו שדוד מדבר. שהוא אומר, וואי, אני צריך אותך יותר מהחיים שלי, תהרוג אותי, אבל שיהיה לי אותך. או שאני צמא כל כך, ואני צריך מה המים שלי, מה עם החיים, זה אלוהים, זה ישוע. אז גם שיהיה לנו את אותו גישה, כמו של דוד, ואז ישוע ואלוהים יוכלו לעמוד בחיים שלנו. אז עלינו. אמן. אמן.